תומר מלכי הוא מייסד ו-CTO בחברת אסיו טכנולוג'יס. הנושא שעליו הוא ידבר, טיסה עיוורת. שלום, שמי תומר, אני מחברת אסיו טכנולוגיות. היום נדבר על הנושא של שילוב סנסורים אופטיים במערכי הניווט של מערכות בקרה מסחריות אזרחיות, והאתגרים שהאירוע הזה מייצר לנו בשוק. אנחנו מתעסקים בתחום הזה כבר לא מעט זמן. אחת הבעיות שאנחנו רואים היום, הרחפנים הולכים ונהיים חלק מאוד מאוד גדול מהתעבורה שלנו. אנחנו רואים אותם, נראה אותם יותר בתוך התווך האורבני, ואנחנו בוודאי נבין שככל שאנחנו נרצה אותם יותר קרוב אצלנו בתוך התווך האורבני, אנחנו רוצה שהם יהיו בטוחים. כדי שהם יהיו בטוחים, הם גם יצטרכו להיות מנותרים היטב על ידי רשויות הרגולציה, ומכאן אנחנו צריך לאפשר להם לדעת את המיקום שלהם בצורה טובה. אנחנו רואים היום במקביל עלייה מאוד גדולה בהפרעות ובשיבושים של מערכי הניווט הרגילים, בעצם מערכי ה-GNSS, שאנחנו רואים עלייה בהפרעות מולטיפס, בהפרעות אלקטרומגנטיות, וכמובן שיבושים מכוונים של גופים כאלה ואחרים. בעצם בלי GPS היום הרחפנים האזרחיים, המסחריים, הם די חסרי יכולת ותועלת וגם מסוכנים. אנחנו בטח לא נרצה שאחד כזה ייפול למישהו על הראש בתל אביב או בניו יורק, כמובן שגם הרגולטור לא ירצה את זה. דברים שצריך לקחת בחשבון באירוע הזה, אנחנו לא כל כך יודעים מה הדיוק של ה-GPS בכל זמן נתון. יש לנו את המפרטים של היצרן והם מאוד נחמדים, אבל בזמן שהכלי מבצע משימה, אנחנו לא יודעים מה הדיוק הנקודתי שלו, ואין לנו דרך להעריך בעצם איפה הוא נמצא. אנחנו רואים אותו על המפה, אבל זה לא איפה שהוא נמצא, זה איפה שהוא חושב שהוא נמצא. דבר שני, אנחנו צריכים גם לדעת להעריך את מצב השירותיות של מערכי ה-GNSS. במילים אחרות, מה מצב הקליטה או האיכות הפתרון של מקלטי ה-GPS שאיתם אנחנו עובדים. במכל מקרה, מערכי העזרה שיש היום בכלים האזרחיים, שזה בעצם מערכי עיבוד תמונה של Optical Flow סלאמים, או INS'ים, זאת אומרת מערכות ניווט אינרציאליות שעושות שימוש במדידים, כדי לעזור ל-GPS להחליק או לפתור יותר טוב את הפתרון שלו, הם בעצם יודעים לקחת אותו עד גבול מסוים, ולא הרבה האמת היא, אם ה-GPS עצמו לא פעיל, ומכאן שברגע שה-GPS עצמו המרכזי לא פעיל, הכלי די יוצא מכלל שימוש. ועוד דבר חשוב לקחת בחשבון, שה-GNSS'ים, זאת אומרת, זה לא משנה כך המקלטים, הבקר מתייחס אליהם כאל די זהים, כי מערכי השגיאות שפועלים עליהם במרחב נתון הם די דומים. מכאן שבעצם רק יכולת שתיתן לנו עיגון לקרקע, ותגיד לנו בעצם מה מצבנו בכל זמן נתון לאיזשהו אמת קרקעית מסוימת, תדע לתת לנו בעצם איזשהו מידע אמיתי על מה מצב הכלי ואיפה הוא נמצא. מערכי הניווט המסחריים, זאת אומרת כל הבקרים היום של חברות מסחריות שמוכרות מ-DJI ועד כמובן בקרי הפיקסל כאלה ואחרים, עובדים בצורה מאוד פשוטה. יש להם מדידים מאוד פשוטים, IMU ומגנטומטרים עליהם, שנכנסים בעצם לקלמן פילטר ביחד עם מקלט GNSS אחד או יותר, והם נוצאים פתרון ניווט לפלטפורמה שלהם. הדבר הזה מאוד מאוד טריוויאלי, אבל צריך לקחת בחשבון שה-dead reckoning שהרחפן יודע לעשות בעצמו, בעצם היכולת שלו להמשיך בניווט ללא ה-GPS מאוד מאוד מוגבלת, ולא מאפשרת לו בעצם לקיים משימה אמיתית ללא הרכיב הזה. בקיצור, בלי GPS אין חגיגה. איך אנחנו עוזרים לו? לא המצאנו פה כלום, זה הדברים הטריוויאליים. היום אנחנו בעצם יכולים להוסיף לו רכיבים שיעזרו ל-GPS במידה והוא לא נמצא. אחד זה רכיבים אינרציאליים, GPS INS. הרכיבים האלה ימשיכו לחשב את המיקום של הרחפן על בסיס התזוזות שלו במרחב האינרציאלי. Optical Flow SLAM, רכיב שבעצם עוקב בתמונה אחרי שינויים בסטרים הווידאו של המצלמה, ויודע על ידי כך בעצם לחשב איפה המיקום של הרחפן, מאיפה שהוא יצא.
והדבר האחרון זה בעצם מערכות שנקרא Geo-Referencing, מערכות עיגון תמונה. מערכות האלה לוקחות ערימה של תמונות, סטרים של תמונות, ומשוות אותם, מאגנות אותם בעצם אל מפה שנמצאת על הכלי הטיסה, ועל ידי כך הן יודעות להגיד בדיוק איפה הכלי נמצא ביחס לקרקע, על ידי השוואה של התמונה שצילמה המצלמה, למפה שמוזנת על הכלי. ברור לנו שאנחנו לא נרצה לעבוד בלי GNSS בכלל, כי בסך הכל הוא פתרון טוב, שנותן דיוק טוב, גמישות וזמינות גבוהה, אבל אנחנו גם לא נרצה להפסיק לעבוד, בטח לא בכלים מסחריים, שזמן זה כסף, כאשר הוא לא זמין. זה אומר שיצטרכו לתת לנו כמה פתרונות אורתוגונליים שיעבדו ביחד, ואנחנו נצטרכו גם לחיות ביחד ולהשתלב ביחד. אבל אנחנו צריכים להחליט, להבין טוב טוב, מי לוקח פה את ההחלטות? מי מחליט מתי הפתרון הזה הוא זה שנכנס כרגע לבקר או פתרון אחר? מהו המיקום האופטימלי בכל רגע נתון? אם אנחנו רוצים רגע להבין את האירוע, אם אנחנו נכניס את הפתרון לבקר בצורה פשוטה, הוא פשוט יעשה מה שהוא רוצה לעשות, הוא יתייחס אליו בצורה די פשטנית ויקבל החלטות פשטניות. בגלל זה אנחנו צריכים כנראה לאחד, לאתך כמה טכנולוגיות אורתוגונליות ולייצר איזושהי מערכת שעובדת בצורה שלמה עם היכולות האלה משותפות ביחד. כלומר, אנחנו צריכים לקחת את אותם יכולות סלמיות, את אותם מדידים אינרציאליים, לערבב אותם ביחד עם יכולות גיאומרחביות של עיגון תמונה לתשתית, ועל ידי כך לקבל מערכת שהיא באמת באמת נותנת מעטפת של פתרונות של חישוב מיקום לאותם כלים טקטיים קטנים ומסחריים. כמובן שמי שיש לו את היכולת ואת המשאבים לעשות פתרונות יהודיים, החיים שלו הרבה יותר טובים. אנחנו מדברים אבל על אותם פתרונות שהם off the shelf. אז היום אנחנו מצליחים להביא באיזושהי פלטפורמה שנקראת NavGuard, יכולת מאוד מאוד קומפקטית וקטנה, שמעטכת באמת את כל הטכנולוגיות האלה בחבילה אחת, ומטרתה לתת פתרון ניווט ללא GNSS לפלטפורמות טקטיות. בכל מזג האוויר, בכל תנאי התאורה וזמני היממה, בשיהוי, בלייטנסי נמוך, ובעצם לעשות את זה בצורה מאוד קטנה, קלה, כפי שאתם רואים, משקל מאוד קטן וצריכת הספק מאוד נמוכה, שתתאים גם לפלטפורמות הטקטיות. כי לתת פתרונות למטוס נוסעים גדול, זה לא כזה קשה, יש שם כסף, יש שם מקום, אין בעיה של משקל. לתת את זה לרחפן קטן וטקטי שכל הפיילוד שלו הוא בערך 200 או 300 גרם, זה כבר אירוע הרבה יותר מורכב. דבר נוסף, אם אנחנו כבר מצלמים את הרצפה, ואנחנו כבר משתמשים בווידאו שמצולם כלפי מטה, בשביל לפתור את פתרון הניווט, אפשר לעשות שימוש בווידאו הזה גם אחר כך, על ידי אותו מעבד גרפי, גם לפתרונות ATR או עיבוד תמונה אחרים, שהם חלק אינרנטי מפתרון שמשולב עיבוד תמונה. וכמובן, חשוב להסביר שהמערכת היא גם מערכת מאוד מאוד ורסטילית, שמאפשרת גם זיווד בפתרון housed וגם open frame, כדי לאפשר אינטגרציה מאוד פשוטה למערכות. אני רוצה רגע להראות פה איך הדבר הזה נראה מטיסות אמיתיות שבוצעו עם הכלי הזה, ואיך באמת הארכיטקטורה המשולב הזאת היא באה לידי ביטוי. אז קודם כל, מצד שמאל למעלה ניתן לראות את צילום המצלמת יום, גובה נמוך, טיסה באמת נמוכה בשטח פתוח, טיסה מאוד מאתגרת, מעט מאוד פרטים שהמערכת יכולה לאחז בהם. מצד שמאל למטה, רואים את המפה שאליה מושווית התמונה, גם היא ברזולוציה לא גבוהה, כדי לאפשר נפח אחסון גדול מאוד. מצד ימין, ניתן לראות את הפתרון המשולב, שמראה בעצם את ה-GNSS בצהוב, שהוא הרפרנס, ואת החישוב האופטי בזמן אמת של פתרון המערכת. ובעצם, אם המערכת האותי הייתה עכשיו ללא GNSS, היא עדיין הייתה מקבלת flow של מיקום בצורה אחידה, פשוטה, ודי שקופה לבקרי הטיסה או למחשבי הטיסה. בנושא איתוך טכנולוגיות הניווט השונות, אז בתמונה הזאת ניתן לראות בצד השמאלי העליון של התמונה משבצות ירוקות שהופכות להיות תכלת, קיין כזה, ואז יש שם כמה נקודות קטנות ירוקות, אלה בעצם עיגונים בדידים שקורים בתוך תהליך סלם. זאת אומרת, המערכת איבדה אחיזה עם עיגון הקרקע בזמן אמת בגלל שהיא טסה בגובה נמוך, יש עיגונים מאוד מאוד ספורדיים או בעצם בדידים, אבל עדיין מערכת הסלם שומרת על נתיב הטיסה בצורה טובה ומדויקת ושקופה, עד שהמערכת חוזרת לעיגון מלא ובעצם נותנת פלואו של מיקום מדויק ואחיד, מה שניתן לראות מצד ימין למטה. וזה בעצם ארכיטקטורה שהיא פשוטה,
גמישה ומאפשרת שילוב בצורה די טריוויאלית ופשוטה כבר בכל מערכי כתב"ם זמינים. לסיכום, אנחנו נראה את החבר'ה הקטנים האלה מסתובבים לנו בשמיים בצורה די מהירה. השמיים כבר עכשיו מתחילים להתמלא, וכמו שאנשים מלפניי דיברו על רישיון כלים טקטיים קטנים מתחת ל-15 או 25 קילו ברוב חלקי העולם, אנחנו מבינים שהיום הנושא הבטיחותי הוא היכולת האמיתית של אותם גופים מסחריים לכמת, להעריך את ה-liability שלהם להפעיל כלים כאלה במרחב אורבני או במרחב מאויש, ולקחת על זה בעצם אחריות. והבטיחות היא חלק בלתי נפרד מהיכולת של אותם גופים רגולטוריים לאשר את הדברים האלה. וטיסה היום עם מערכת GNSS בלבד, לא תיתן את הרובוסטיות הנדרשת על מנת להראות גם לרגולטור, וגם לגופים האזרחיים, המסחריים, שמשקיעים במערכים האלה, שהטכנולוגיה הזאת והכלים האלה מספיק בטוחים ומספיק עמידים כדי לתת את השירות מסביב לשעון שידרשו מהם מבחינה מסחרית, ולתת את הבטיחות לגופים רגולטוריים כדי לקבל את הרישיון. בסוף, הפתרון שאנחנו כרגע הצגנו הוא דוגמה לפתרון שהוא גם בשל, גם פשוט ורובוסטי, מאוד קוסט אפקטיבי, לתת פתרון ניווט קל ופשוט לפלטפורמות אוויריות, מעבר ליכולות של ה-GPS, אבל בשילוב איתם. מקווה שתעברו על המצגת והיא תשמש לכם אחר כך כחומר במידע. במידה ויש שאלות או בקשות למידע, המייל שלי זמין במסגרת ההרצאה ונשמח לענות לפניות. תודה רבה.